בוקר טוב, השעה בערך 5:50 עכשיו, עוד מוקדם, הכנרת קצת רועשת וגועשת, אולי תשתנה במהלך היום, ממש בזריקות הראשונות להבוקר. באתי יחסית מוקדם היום, אני מתכנן חלק מהבוקר אולי לשדר בלייב ביוטיוב, יכול להיות שחלקים מהסרטון הזה כבר ראיתם. ננסה לראות איך זה עובד הלייב הזה. אם יש סיבה טובה לבוא בשעות האלה לפה, וקודם כל לא חם, ב' רואים את הטבע מתעורר, זריחה נהדרת, חוויה. הנה דג ראשון, ממש בזריקה השלישית אני חושב, או הרביעית. בואו נראה מה זה, זה כמו בינית קטנה. בינית ממש קטנה, שחרר אותה. הנה נעילה נוספת, מרגיש שוב כמו בינית קטנה. כן, אכן בינית, יותר גדולה מהקודמת. טיפה יותר גדולה מהקודמת. זה לא מה שאנחנו מחפשים. אבל חוויה. אני מקווה שגם הגדולות יותר נמצאות פה. אנחנו מפסיקים. הנה נעילה. נראה מה יוצא. מרגיש כמו מוש קטן. לא כמו בינית.
יש הבדל בתגובה בין תפיסה של מושט לתפיסה של בינית. הביניות רצות לצדדים ומושכות ונותות קונטרה. המושט הוא נותן אבל קטנות. הוא רץ קצת לצדדים, הוא משחק, אבל לא כמו הבינית. הבינית ממש צוללת ורצה. אם אתם רואים שהחוט הולך לצדדים, סימן שזאת בינית. אם זה בא בקו ישר, זה כנראה מושט. ספציפית הפעם, זה גם מושט קטן, אז המאבק איתו הוא בעצם... חזר לגדול. שיטת העבודה, נראים קצת המצלמה, שיטת עבודה היום להחזיק את החכה באיזושהי זווית 45 מעלות טיפה, גלגול, הקפצה, גלגול, הקפצה, להרגיש את הוויברציה של הציקדה ממש טוב במקל, ותוך כדי גלגול, תנועות עדינות, תוקפים כשזה בדרך, זורק, נותן לה טיפה לשקוע, ואז אני מחזיק מתח בחוץ כל הזמן, במין תנועה כזאת. הנה נעילה. שוב, מרגיש כמו בינית קטנה. וצדקתי. חמודה קטנה, אולי תקחי לאבא ואמא. לי נעילה. כיף לראות שהמפקחת גם נמצאת פה היום. אני יכול לפקח על מישהו אחר. וכמובן, נדר החתולים שלי פה. נעילה קצת יותר חזקה. יופי. זה מרגיש כמו בינית, גודל טיפה יותר גדול ממה שנתפס עד עכשיו. חזרה למים. שוב מה הולך פה. בוקר טוב. אבל אתם יודעות שממני אתם לא מקבלות. עד שיבוא דייג אחר. כרגע אין פה דייגים, רק אני. נעילה. מושט. התגובה של המושט היא לגמרי שונה. לא, לא! הוא היה בקושי תפוס, הוא נפל, אבל המזל, אני עומד ממש קרוב למים שהם נופלים. לא!
מים. הוא נפל, אבל למרות שהוא היה קרוב למים, הלכה לצד השני. שוב. הנה עוד נעילה. כן. שוב נראה לי מוש קטן או בינית קטנה. השתחרר. מה שזה לא היה, השתחרר. קעדה קצת השתפכה סביב עצמה. אין ספק שהציקדה הזאת ספקת חוויית עבודה מאוד נעימה. יש לי איתי פה עוד ציקדה, אולי נעשה גם אותה עוד מעט. הנה נעילה, כנראה בינית מאוד מאוד קטנה או משהו מאוד מאוד קטן, מושט מאוד מאוד קטן. אני מעדיף מיד לשחרר כל מה שנתפס. איך עשית את זה? פה זה קטן. מוש בייבי. יש לי כוונה לפתוח קבוצת פייסבוק שעוסקת רק בדייג במים מתוקים. אז אם פתחתי, אז יהיה בתיאור למטה קישור לקבוצה, מוזמנים להצטרף, נדסקס רק על מים מתוקים. מים מלוכים יש מלא קבוצות, על דייג בכלל, ורק על מתוקים משום מה בינתיים לא מצאתי. מה שאני מדבר היא מאוד נעילה. בינית קטנה. נעילה.
פה הרבה מאוד ביניות קטנטנות. ובינתיים אף אחת עם משמעות בגודל. או, מילה יפה. ממש בקרוב. הופ, דג השתחרר. מילה הייתה פה ממש בקרוב. שוב, בינית בינונית, לא זה, אבל ביחס למה שהיה עד עכשיו היא הרגישה יפה. והשמש מתחילה לעלות. תענוג של בוקר. היום יום שלישי, אמצע שבוע. עוד משהו קטן נתפס. עוד בינית קטנטנה. הנה. שוב בינית קטנה. ושוב קרס קדמית. אוי, אבל נראה, קודם כל יש לי פה קסקס שהגיע עכשיו, של משהו יותר גדול, מהבינית שתפסנו, והציקדה שלי איבדה עין. היה לי כל כך חסר משמעות העיניים, ובואו נראה. פעם, אפילו בנפילה, כבר משהו נתפס כנראה. אפילו לא הרגשתי את התקיפה הזאת, כי זאת לא הייתה ממש תקיפה. מילה. שוב בינית. ואני שם לב שהביניות כל הזמן מתפסות על הקרס הקדמית בציקדה. המושלים לעומת זאת, גם ככה וגם ככה. היה פה את כל החתוליאדה הזאת, היה אפשר לשחרר כל אחד מהם בסבלנות, בעדינות. עם כל החתוליאדה הזאת זה קצת קשה.
מילה שמרגישה טיפה יותר מהכל הקודמות. הנה מושק יפה. יפה. ביום של גדולים לא היינו מסתכלים עליו אפילו. מישט. גם הוא הפעם על הכרס הקדמית. בכוונה מסתכל. שוב, פעם שנייה שקורה שאני זורק, עוד לפני שאני מתחיל להזיז אותה במים, יש עליה נעילה. זה היה שוב איזשהו מושק, פעם מרגיש טיפה יותר מכובד. כן, מושק יפה. תענוג. נעילה. לצערי ממש נרגע ממה שהיה פה בבוקר, אבל הכל משתנה פה כל הזמן, המזג אוויר ממש משתנה. הנה נעילה. כל פה מלא חתולים, נראה לכם את המושט, פה כל מיני גדלים, שחרר אותו ונחזיר אותו למים. רפי, בוקר טוב. איזה כיף לפגוש פה את רפי וחברים, תגידו שלום, אהלן אהלן. אז זה כבר יצא סרטון משהו